לילה טוב לכם, 88 FM, אנחנו בשידור ישיר מנמל יפו. כן, כן. תענוג, תענוג אמיתי, הערב ג'ם 88 FM, אנחנו מארחים את נינה טייב. שלום. היי. מה נשמע? כל כך טוב, אלוהים. אלבום חדש. נכון. וזאת בעצם אפשר להגיד הופעת בכורה אצלנו כאן ב-88 FM עם כל האלבום. עם כל האלבום מההתחלה עד הסוף, כן. אז יודעת מה? בואו נתחיל. יאללה. יאללה, ג'ם 88 FM, נינה טייב, יצאנו לדרך. Children play the pirates and